מיכאל מיקי אבירם, הוא פרופסור מן המניין בביוכימיה, מנהל המעבדה לחקר ליפידים בפקולטה לרפואה בטכניון. הוא מחזיק בקתדרה לרפואה מונעת על שם טננבאום. פרופסור אבירם מכהן כמשנה לדיקן הפקולטה לרפואה וכמנהל מכון המחקר הרפואי של המרכז הרפואי רמב״ם. פרופסור אבירם הוא אחד מעשרת המרצים המצטיינים המתמידים הכלל טכניונים, יש בסך הכל 10 כאלה בהיסטוריה של הטכניון, והוא חוקר כמובן בעל שם עולמי, שהמחקריו מתמקדים בפענוח מנגנוני השפעת חמצון הכולסטרול על התפתחות טרשת העורקים ומחלות לב וכלי דם. והיום הוא יסביר לנו על הקשר בין פרי הרימון לבריאות לב. תודה רבה מיקי. תודה רבה עירד על ההצגה ועל ההזמנה, לעונג ולי. עכשיו אחרי שמעתם על תורת המשחקים ושמעתם גם על אבחון הסרטן, תורי להיכנס לתחום נוסף חשוב ברפואה, והוא מחלות לב וכלי דם, מחלות קרדיו-וסקולריות, וזה מה שאני חוקר כבר כמעט 40 שנה. ככה נראה העורקים שלנו שמביאים דם אל הלב, הקורונרים, הכליליים, או אל המוח, הקרוטידים. ככה נראים העורקים של רובנו. הם מתמלאים בכולסטרול ששוקע עליהם עד שבסופו של דבר, כך חשבנו, אבל זה לא מדויק, נסתם כלי הדם, ואם מדברים על חסימה של זרימת הדם ללב, מדברים על התקף לב, ואם מדברים על חסימה של העורקים הקרוטידיים המובילים דם למוח, מדברים על שבץ מוחין או סטרוק. אבל התהליך הוא לא כל כך פשוט כמו שהוא נראה פה. החלק הצהוב זה הקולסטרול שמקורו מהדם ושוקע בדפנות העורקים, בין התאים, בתוך התאים. החלק האדום זה דופן העורק. אבל אני מניח שאני אחדש הרבה לרובכם בשקופית שאתם רואים פה. שקופית הזאת בעצם מטרתה להראות שטרשת העורקים, טרשת עורקים, לא טרשת נפוצה, שתי מחלות שונות לחלוטין, טרשת עורקים זה צבירת הקולסטרול בדפנות העורקים, כפי שתיארתי. טרשת העורקים היא מחלה מורכבת ודינמית, הדורשת התערבות מוקדמת. תסתכלו בתמונה שלפניכם ותראו שבעצם טרשת העורקים מתפתחת תחילה אל תוך דופן העורק. שימו לב לפלק, לנגע הטרשתי. הוא לא שוקע סתם בדפנות וסותם אותם בסופו של דבר. הוא מתחיל הפלק להיווצר דווקא לתוך דופן העורק. ולכן כשעושים צנתור רגיל בשלב זה, אז רואים שבעצם הלומן, המקום שדרכו זורם הדם, נשאר פתוח לחלוטין. ולכאורה מצנתור בלבד אפשר להגיד אין בעיה. הצינור פתוח, ולא כך הדבר, כי פה כבר התפתח פלק תרשתי היום ונורא שהוא המסוכן ביותר. איך אנחנו יודעים? אנחנו בסך הכל יודעים את זה בערך 10 שנים. מאז ההמצאה, מאז שפיתחו את מה שנקרא IVUS, IVUS, Intravascular Ultrasound, שאפשר לא רק לראות מה קורה בתוך הלומן, האם כמה הוא סתום, אלא גם מה קורה בדופן העורק. ואז ברור לנו שבשלבים הבאים של התפתחות הטרשת אנחנו רואים את העלייה בגודל של הנגע הטרשתי בתחילה לכיוון הדופן ובשלב מתקדם לכיוון הלומן, המקום שהאדם זורם בו. 59% מהתקפי הלב מתרחשים בעקבות חסימה של פחות מ-50%.
אז אם חשבתם שהולכים ועושים צנתור ולאחד מגלים 75% חסימה ולשני 50 וה50 בטוח ושמח שמצבו טוב, לא, בדרך כלל דווקא בחסימה הזאת של 50% קוראים רוב התקפי הלב, לא ב-75 או 80%. וכל כך למה? כי הפלק התרשתי בהתחלה, הפלק הזה שאחר כך מתפתח כלפי הלומן, בשלבים הראשונים הוא פלק רגיש, vulnerable פלק. זאת אומרת, בגלל שהוא מורכב בעיקר משומנים וסוג של תאים שנקראים מקרופגים מדופן העורק, שהם מאוד רגישים גם להשפעות כימיות, ביוכימיות ופיזיקליות, הפלק הזה נקרא בקלות, ובעצם התקף הלב הוא תוצאה של קריאת הפלק והתיישבות של חלקי הפלק באזורים של העורק שחוסמים. זה מה שגורם להתקף לב בעיקר. לעומת זאת, אותו 70-80% חסימה, זה כבר חסימה של פלק מאוד מסיבי שלא זז ממקומו. אז אני מניח שחלק מכם שמעו את זה פעם ראשונה, אבל ככה זה. זה מורכב הרבה יותר ממה שחשבנו. זאת שיקופית שמראה לנו את הבעייתיות במלוא שיעורה. אבחון טרשת עורקים נעשה לעתים קרובות מדי, מאוחר מדי. מרבית האנשים מודעים לעובדה שיש להם טרשת עורקים מתקדמת רק כשהם חווים התקף לב. 62% מהגברים, 46% מהנשים יודעים לראשונה שיש להם טרשת עורקים מתקדמת כאשר הם חווים התקף לב. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו צריכים להיות מודעים הרבה יותר לגורמי סיכון לטרשת עורקים כדי לאתר את זה מוקדם. כי כמו שהראה פרופסור חייק, שגם שם בסרטן גילוי מוקדם טוב, גם פה בטרשת עורקים, מחלות קרדיו-וסקולריות, יש משמעות גדולה מאוד לגילוי מוקדם. אז מה גורמי הסיכון? אז כולנו יודעים, בגדול, גנטיקה וסביבה. ניסיתי לתאר את זה על ידי שני חלקים עיקריים. החלק הראשון, non-modifiable, הגנטי, זה שאנחנו לא יכולים לשנות אותו. הגיל, המין וההיסטוריה המשפחתית או הגנטיקה. טוב להיות אישה צעירה לפני המנפאוזה. האסטרוגן מגן יוצא מהכלל. ולכן באמת לנשים צעירות לפני המנפאוזה יש הרבה פחות אירועים קרדיו-וסקולריים, התקף לב או שבץ מוחין, מאשר לגברים. אלא מה? מיד אחרי המנפאוזה יש קפיצה גדולה, ואתם הנשים מגיעות לאותו שיעור מחלות, אירועים קרדיו-וסקולריים כמונו הגברים. אז אין הרבה מה לעשות פה, אבל יש המון מה לעשות בגורמי סיכון הניתנים לשינוי, וזה רובם. ציינתי פה 10 כאלה. היפרקולסטרולמיה, רמות גבוהות של קולסטרול בדם. כל 10 שאני אומר, כל אחד ואחת מכם שנמצאים פה חייבים לדעת אותם. למה? כי יש מה לעשות. אם סתם לדעת זה לא היה עוזר. יתר קולסטרול בדם גורם סיכון מרכזי לאירוע תרשתי. היפרטריגליצרידמיה, רמות גבוהות של טריגליצרידים בדם. טריגליצרידים, להבדיל מקולסטרול, זה המולקולה שקשורה בהשמנה. אין שום קשר בין קולסטרול, כמות הקולסטרול בדם ומידת ההשמנה. יש קשר ברור בין כמות הטריגליצרידים בדם והשמנה. שכן, לטריגליצרידים זה המולקולה היחידה בגוף שיש לנו רקמה שאוגרת אותם. הרקמה הזאת נקראת רקמת שומן. ברקמת השומן שלנו אנחנו אוגרים טריגליצרידים כמקור לאנרגיה, אחרת היינו צריכים לאכול כל הזמן. ולכן טריגליצרידים שמהווים רקמות השומן כ-15% ממשקל של כל אחד
ואחת מכם הם מקור מצד אחד לאנרגיה, אבל כשהם בעודף בדם הם גם גורם סיכון, לא כמו קולסטרול גבוה, אבל גם כן גורם סיכון לטרשת עורקים. טרומבוזיס זה קרישיות יתר של הדם. הייפרטנשן, יתר לחץ דם. דיאבטס, סכרת. אובסיטי, השמנה. סמוקינג, עישון. אייר פולושן, זה מאוד מעניין, נושא שנכנסנו אליו בשנים האחרונות, הודות לפוסט דוקית שהגיע אלינו מהנדסה אזרחית, ועניין אותה לחקור קרבון מונוקסייד מצד אחד, ונאנו פרטיקל של סיליקה מצד שני. הסיפור של ההשפעה שלהם על טרשת מאוד מרתק, אבל זה לא להיום. סדנטרי לייפסטייל, אורך החיים, הפעם היינו אומרים מערבי, מעט מאוד פעילות גופנית, הרבה מאוד ישיבה במקום. ואחרון, חביב, מתח פסיכולוגי, שללא ספק, טייפ A, טייפ B, קשור גם כן כגורם סיכון בהתפתחות טרשת עורקים, וגם פה יש הרבה מה לעשות. אני רוצה להתרכז בקולסטרול, למה? כי הוא גורם מרכזי לסיכון. אבל בעיתון כתבו אתמול או שלשום, קולסטרול לא חשוב. אז הוא כן חשוב או לא חשוב? כל פעם אומרים משהו אחר. תלוי בגיאוגרפיה של הקולסטרול. הגיאוגרפיה שלו היא תלת מקומית. מקום ראשון בפלק התרשתי. בוודאי שהוא חשוב שם. הוא שקע והוא גורם לאירוע התרשתי. התקף לב שבץ מוחין. המקום השני בדם, ודאי שזה חשוב, כי אם יש הרבה קולסטרול בדם, העודפים ישקעו ויתחילו את התהליך התרשתי. המקום השלישי הגיאוגרפי הוא במזון. כאן זה לא כל כך אחד על אחד. כל זמן שאנחנו צעירים ובריאים, יש לנו מערכות בקרה יוצאות מהכלל לשמור שגם אם נאכל הרבה קולסטרול, לא תעלה רמת הקולסטרול בדמנו. כל כך למה? משום שאם אנחנו אוכלים הרבה קולסטרול, אנחנו סופגים פחות. זו מערכת בקרה של הגוף. אנחנו מייצרים פחות. הקולסטרול נוצר בעיקר בכבד. 95% מהקולסטרול נוצרים בכבד. ברגע שאנחנו אוכלים יותר קולסטרול, הכבד מקבל אותות סיגנלינג שאומר לו תפסיק לייצר, קיבלנו מבחוץ. והמקור השלישי הוא הפיכה של קולסטרול לחומצות מרה שבחלקן מופרשות דרך מערכת העיכול אל מחוץ לגוף. אז יופי, נאכל הרבה קולסטרול והוא לא יעלה בדם. זה טוב כל זמן שמערכות הבקרה עובדות ומתפקדות. אלא מה, אצלנו בני האדם, כמו אצל חזירים וארנבות, ולא כמו אצל עכברים, חתולים וכלבים וחולדות, אנחנו יצורים מאוד תרשתיים, והבקרה הזאת בשנות העשרה שלנו כבר מאוד נפגעת. ואם תיקחו את רוב האנשים שנמצאים פה, תיתנו להם לאכול לאורך זמן הרבה קולסטרול, יעלה הקולסטרול בדמם. ואם יעלה הקולסטרול בדמם, עולה גורם הסיכון לצבירתו בדופן העורק. ופה אתם רואים שיקופית ראשונה את הקו הישר הברור, ככל שעולה רמת הקולסטרול בדם, עולה תמותה ממחלות קרדיו-וסקולריות. חד משמעי. על עבודה שנעשתה על מאות אלפים ויותר של חולים. האם גם ההפך הוא הנכון? האם אם נוריד את רמת הקולסטרול בדם, נוריד את הסיכון לאירוע תרשתי? אכן כן. אתם רואים, יורד הקולסטרול בצד שמאל, יורד הסיכון לקורונרי heart disease, מחלת לב קורונרית. יתר על כן, על כל הורדה באחוז אחד בקולסטרול בדם, אנחנו מורידים פי שניים את הסיכון להתקף לב או שבץ מוחין. אז ברור שצריך עכשיו לרוץ ולמצוא את הדרך איך להוריד את הקולסטרול, כי אני מניח שאצלכם, כמו אצל רוב בני האדם, הקולסטרול עם הזמן עולה, ובשלב מסוים הוא גבוה מדי ודורש התערבות. אם הקולסטרול בדם כל כך חשוב, לכן חשובים מאוד המקורות שלו, שניים הם. אחד, ייצור אנדוגני, ייצור בגוף, וכמו שאמרתי לכם,
בערך 95% מהכולסטרול בגופנו נוצר על ידי הכבד. בית החרושת לייצור כולסטרול, כמו גם בית החרושת לפירוק או שינוי הכולסטרול לשם הרחקתו מהגוף. המקור השני הוא הדיאטה. אנחנו לא צריכים לאכול כולסטרול, אנחנו פשוט אוהבים את זה. זה המקור בדם. מהתזונה, הדיאטה, דרך המעי, ומהכבד, מערכת אנדוגנית. אבל כולסטרול לא יכול להיות באופן חופשי בדם. הדם זו סביבה מימית. וכמו כשאתם נכנסים למטבח ומכינים מרק שומני, ואתם רואים את הבועות האלה צפות שם, כי הן לא מתמוססות בסביבה מימית, כך גם כולסטרול הוא לא מסיס בסביבה מימית. לכן אין כולסטרול בדם, לא יכול להיות כולסטרול בדם באופן ככולסטרול חופשי. מה שהטבע יצר זה חלקיקים שקוראים להם ליפופרוטאינים. ליפו זה בא מליפידים, שומנים, כולסטרול, טריגליצרידים, פוספוליפידים, ליפופרוטאינים, פרוטאינים חלבונים. ברגע שנוצר כדור כזה, זו הצורה שלו בדם, הכדור הזה מסיס בסביבה מימית בגלל ההרכב המיוחד שלו. ויש שני כדורים כאלה עיקריים בדם אצלנו שנושאים כולסטרול. לאחד קוראים LDL, Low Density Lipoprotein, או בשפת העם הכולסטרול הרע, ולשני קוראים HDL, High Density Lipoprotein, או בשפת העם הכולסטרול הטוב. אז מה זה? יש שני סוגים של כולסטרול, שני סוגים של מולקולת כולסטרול? לא. זה שני סוגים של חלקיקים שונים, שלמען הפשטות בחלק התחתון ציירתי או סימנתי אותם, את ה-LDL כאוטובוס ואת ה-HDL כמונית או מונית חד-כיוונית. האוטובוס, כל הנושאים שלו זה מולקולות כולסטרול, וה-LDL נוסע בזרם הדם ומביא את הנושאים, מולקולות הכולסטרול, לכל תאי ורקמות הגוף. כי זה המקום להגיד, אני עד עכשיו משתמש בכולסטרול בקונוטציה שלילית, שלילית ובמפורש, וזה לא נכון. ההתייחסות השלילית היא לעודפי כולסטרול בדם, היא לא לכולסטרול שיש לנו בגוף. לכל אחד מכם יש בערך 2 גרם כולסטרול לכל קילוגרם משקל גוף. והכולסטרול הזה הוא חשוב מאוד. אין תא שהממברנות שלו לא בנויות מכולסטרול. הורמוני אמין נוצרים מכולסטרול. חומצות מרה שמאפשרות לנו לאכול אוכל שומני נוצרים מכולסטרול. אז כולסטרול זה חומר חיוני. הקונוטציה השלילית היא עודפים בדם. כי העודפים האלה ישקעו. ולא רק, אתם מיד תראו למה לא רק. אז האוטובוס של ה-LDL מביא, וה-LDL הוא לא רע, קוראים לו הכולסטרול הרע, הוא לא רע. קוראים לו הרע כי כשהוא בעודף הוא רע, כי העודפים ישקעו בדפנות האורקים. HDL, הכולסטרול הטוב, חלקיק אחר, הוא גם בנוי מכולסטרול וחלבונים מסוימים, אחרים לגמרי מאלה שיש ב-LDL. ל-LDL יש חלבון אחד בלבד, ל-HDL יש 100 חלבונים שונים, חלקם אנזימים, חלבונים בעלי פעילות ביולוגית. נגיע אליהם בהמשך. ה-HDL הוא מונית חד-כיוונית בציור הפשטני הזה, כי ה-HDL בגלל המבנה המיוחד שלו, שיש לו מולקולות של פוספוליפידים, שיש להם אפיניות, זיקה מאוד גבוהה לכולסטרול ששקע בדפנות האורקים. המולקולות האלה של ה-HDL קושרות את הכולסטרול העודף ששקע בדפנות העורקים ומרחיקות אותו דרך מערכת העיכול אל מחוץ לגוף. איך? ה-HDL לוקח אותו לכבד, הכבד הופך אותו לחומצות מרה ושולח אותם בחלקם דרך מערכת העיכול מחוץ לגוף. טוב, אז אנחנו כבר התקדמנו, אנחנו יודעים לא רק כולסטרול אלא LDL ו-HDL, ואנחנו יודעים שככל שעולה רמת ה-LDL בדם, הריבועים המלבנים הכחולים, עולה הסיכון למחלות לב תרשתיות. לעומת זאת, ההפך הוא הנכון לגבי HDL. ככל שעולה רמת ה-HDL בדם, יורד הסיכון לאירוע לבבי.
כלומר אנחנו רוצים להוריד את ה-LDL ולהעלות את ה-HDL. להוריד את ה-LDL יש לנו כבר 25-30 שנה תרופה יוצאת מהכלל שעשתה את המהפכה הכי גדולה ברפואה בכלל ולא רק ברפואה קרדיו-וסקולרית. זה הסטטינים. הסטטינים יודעים לעכב את יצירת הכולסטרול בכבד וכתוצאה מכך הם גורמים לירידה בכמות הכולסטרול בדם. אין לנו, בעוד שיש לנו אמצעי מצוין, הסטטינים, להוריד את רמת ה-LDL בדם, אין לנו אמצעי טוב להעלות את רמת ה-HDL בדם. איך אפשר להעלות HDL בדם? פעילות גופנית או כוסית אלכוהול, לא יותר מ-20 מיליליטר כל יום. אבל מה? אנחנו יכולים להעלות את ה-HDL לא יותר מ-10-15%. וזה לא הולך ביחד. זהו, אנחנו לא יודעים יותר. ואין תרופה שעושה משהו טוב יותר בשלב זה. אגב, הבריטים אומרים שאם זה מה שאני אומר לכם, פעילות גופנית וקצת אלכוהול, הם האומה עם היכולת הגבוהה ביותר להעלות HDL. פעילות גופנית ואלכוהול, הם אומרים, זה מה שאנחנו עושים כל יום, רצים מבר לבר. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל התרופות כמו הסטטינים, ודומיהם, התרופות האנטי-קרדיו-וסקולריות, להוריד לחץ דם, לטפל בבעיות כלייתיות, בסוכרת, אבל בעיקר הסטטינים עשו מהפכה עצומה בעולם. תרופות אנטי-תרשתיות אחראיות לארבע מתוך שש השנים שתוחלת החיים שלנו עלתה בהן במהלך 30 השנים האחרונות. לא יודע אם הייתם מודעים לזה. 4 שנים. ושמעתם קודם על סרטן, אז תשאלו, וכמה הוסיפו לנו התרופות האנטי-סרטניות מתוך 6 שנים? 4 חודשים. זאת אומרת, הבדל עצום. אבל נקווה, ואתם קוראים כמוני, שיש גם התקדמות בזמן האחרון, בצד של הסרטן. אני חוזר אבל לטרשת עורקים. כשהתחלתי את העבודה שלי בפקולטה לרפואה ובבית חולים רמב״ם, הלכתי ל-ICCU. Intensive Cardio Care Unit. כל אלה שמגיעים עם התקפי לב מגיעים לשם. זאת אומרת, יש להם בבירור טרשת עורקים מוכחת. בדקתי להם כולסטרול, LDL, HDL, והופתעתי לגלות שלמעלה מ-30% מהם רמות ה-LDL וה-HDL והכולסטרול היו תקינות לחלוטין, ובכל זאת הם קיבלו התקף לב. ואז כמו שאתם עובדים גם, אני מניח, את המעלה השערה. השערה הייתה לא רק כמות הכולסטרול, לא רק כמות ה-LDL-HDL חשובה בדם, אלא גם איכותו. כשמדברים על איכות כולסטרול בפני כימאי או ביוכימאי, זה כמה הוא מתחמצן. כאשר הכולסטרול מתחמצן, הוא שוקע בדפנות העורקים גם עם כמותו תקינה לחלוטין. החמצון גורם לשקיעתו, אני אומר שקיעתו באיזו שפה פשוטה, אבל אנחנו מכירים את המנגנונים שזה קורה. ממש כמו שהברזל של המכונית שלכם בחוץ הופכת לחלודה בתנאים מחמצנים, ככה כולסטרול, כמו הגוף שלנו, חשוף כל הזמן לחומרים מחמצנים. איזה חומרים מחמצנים? עשן ועישון וכימיקלים וקרינה ווירוסים וחיידקים, you name it. זאת אומרת, אנחנו חשופים להקה חמצונית, או באנגלית oxidative stress, כל הזמן, ולכן אנחנו צריכים להגן על עצמנו, להגן לא רק על כמות הכולסטרול, אלא גם על איכות הכולסטרול. ואיך נגן? עם חומרים שמעכבים חמצון, נוגדי חמצון, או באנגלית אנטי-אוקסידנטים. התיאוריה המקובלת היום, או כבר 40 שנה, להתפתחות טרשת עורקים מוצגת בשיקופית שלפניכם. בתנאים של הקה חמצונית, גם ה-LDL מהדם, שמופיע פה בצהוב, גם ה-LDL וגם סוג של תאי דם לבנים שנקראים מונוציטים חודרים לתוך דופן העורק. בדופן העורק הסביבה ענייה מאוד בנוגדי חמצון, ותהליכי החמצון הופכים את ה-LDL ל-LDL מחומצן. מהרגע שה-LDL התחמצן הוא נקלט
על ידי תאי המקרופגים, שמקורם מתאי דם הלבנים, המונוציטים, נקלט באופן לא מבוקר. אם הוא היה LDL ולא LDL מחומצן, הוא היה נקלט בצורה מבוקרת. ברגע שלתא יש מספיק LDL, הוא אומר לעצמו, קיבלת מספיק כולסטרול, זה מה שה-LDL נתן לך, תעצור, תפסיק לייצר רצפטורים, קולטנים, ל-LDL, לא צריך יותר. אבל ברגע שזה oxidized LDL, וזה רצפטורים אחרים, שקוראים להם scavenger receptors, הקליטה היא לא מבוקרת, ואתה מתמלא ומתמלא, והופך למה שאנחנו קוראים foam cell, כי תחת המיקרוסקופ זה נראה כמו תאי קצף. ככה מתחיל כל פלק תרשתי. ההמשך הוא שהפלק נעשה יותר בהתחלה vulnerable, רגיש כזה, ובהמשך כל התהליך הוא הרבה יותר מורכב בגלל מעורבות של חומרים נוספים שיגרמו לסתימת כלי הדם בסופו של דבר. אם כך, אנחנו צריכים נוגדי חמצון כדי לעכב את החמצון של הכולסטרול. יש לנו נוגדי חמצון בגוף, אבל מעט מאוד. דווקא בני דודינו, הצמחים, הפירות והירקות, עשירים בהרבה מאיתנו בנוגדי חמצון. בדרך כלל בקליפה, כדי להגן על עצמם, לא עלינו, מסביבתם. ברוב המקרים, רוב האנטי-אוקסידנטים נמצאים בקליפה של הפרי או הירק, או בגרעין. בגרעין, כדי להגן על ה-DNA, כדי להגן על הדורות הבאים. אנחנו חקרנו ב-25 שנה האחרונות כ-100 סוגים שונים של פירות, ירקות, מיצים, יינות. כשאני אומר חקרנו, יש לזה שני גוונים. גוון אחד הוא לבודד את המולקולות הפעילות. גוון שני זה להבין את המנגנון הביולוגי, ביוכימי, תאי, שגורם בעצם ליצירת הפום סל. זה אתם רואים בחלק העליון. אלה הדברים שאנחנו עושים, ובודדנו חומרים מאוד פעילים משלוש קבוצות עיקריות, קבוצת ויטמין E, שהשמן זית הוא יופי של דוגמה, קבוצת קרוטנואידים, שהליקופן שנותן לעגבניה את הצבע האדום הוא דוגמה טובה, אבל הקבוצה היעילה פעילה ביותר, לא רק כנוגדת חמצון, אלא כנוגדת חמצון שמעכבת את התהליך התרשתי, היא קבוצה של חומרים הקרויים פוליפנולים. והשלישייה שהגיעה ליכולת הגבוהה ביותר, לא רק כנוגדי חמצון, אלא כמעכבי התהליך התרשתי, זה השלישייה של יין אדום, שורש הליקוריש והרימון. עבדנו עוד על כמה וכמה מזונות נוספים עשירי פוליפנולים, אבל אני רוצה להתרכז מחוסר זמן דווקא ברימון. על סמך ספרי דת ורפואה עממית, בחרה ההסתדרות הרפואית הבריטית בתמונות של פרי הרימון כלוגו של הרפואה למילניום הנוכחי. לא האקו ולא ה-DNA בחרו בתמונה של הרימון, מתוך מה? רק מתוך ספרי דת ורפואה עממית. כי למרות שהרימון ידוע כ-8,000 שנה, לא פורסם ולו מאמר מדעי אחד על השפעתו על בריאות האדם עד שנת 2000, שאז הופיע המאמר הראשון. במאמר הראשון מה שהראינו שברימון, במיץ הרימון, שהכנו אותו על קליפתו, וזה חשוב, נגיע לזה אולי בסוף, מחצנו את הרימון עם קליפתו, ולכן היו לנו גם מרכיבים מהקליפה. במיץ הרימון מצאנו את הכמות הגדולה ביותר של פוליפנולים, אפילו יותר מה שביין אדום, בלוברי, קרנברי, גרינטי ואורנג'וס. יתר על כן, היכולת של הרימון, הפעם הוא נמצא בסגול בצד ימין, ללכוד את החומרים המחמצנים, שקוראים להם רדיקלים חופשיים, זה לא תנועה פוליטית, זה חומרים שמבחינה כימית הם מגיבים ומחמצנים את מולקולות הכולסטרול, היכולת של מיץ הרימונים היא הגבוהה ביותר ללכוד ולהוריד את רמת המחמצנים. תגידו בוודאי, הרי רק לפני רגע הראית לנו שיש להם יותר מהנוגדי חמצון האלה, אז הם גם יעשו את העבודה יותר טוב. אבל לא כך הדבר, שימו לב בשורה השנייה למעלה, שהשתמשנו באותם ריכוזים
של הנוגדי חמצון הפוליפנולים. זה אומר שכשלוקחים אותה כמות של פוליפנולים, אלו של הרימון עושים עבודה טובה יותר, אפילו מאלה של יין אדום. זאת אומרת, הסיבה היא שהפוליפנולים היא משפחה גדולה, וכמו שבמשפחות שלכם כל אחד מהילדים שלכם הוא שונה מאחר, כך גם הפוליפנולים, אמנם הם נכללים כקבוצה אחת, אבל יש שם כ-100 סוגים שונים של מולקולות. אנחנו בודדנו את המולקולה הפעילה ביותר כנוגד חמצון עד היום שבודדנו ממיץ הרימון, קוראים לה פוניקלגין, אתם לא צריכים לזכור את זה. המולקולה המורכבת הזאת, בגלל הצורה שלה, היכולת שלה ללכוד חומרים מחמצנים גבוהה במיוחד. וברגע שהייתה לנו מולקולה ביד, יכולנו לשאול שאלות על המולקולה הזאת ועל קומבינציות ברימון. אנחנו תמיד מתחילים, אנחנו עובדים בשלוש רמות, רמה של תאים בתרבית רקמה לייצג את תאי דופן העורק, רמה של חיות מעבדה, בדרך כלל עכברים, עכברים תרשתיים, אבל אמרתי לכם לפני רגע שהעכבר בניגוד לנו הוא לא יצור תרשתי, הוא לא יצור תרשתי כי יש לו HDL גבוה, הוא לא יצור תרשתי כי הוא בעקה חמצונית נמוכה מאוד, אז אנחנו עושים אותו תרשתי, אנחנו מוציאים לו גן חשוב בטרנספורט קולסטרול, ואנחנו יכולים לשאול שאלות על תרשת עורקים בעכבר הזה, ולתת לו לשתות מיץ רימונים. אז התגלית הראשונה כשנתנו לעכברים את המיץ רימונים, היה שעכברים מאוד אוהבים מיץ רימונים. אתם רואים, כדי לבלבל אותם, נתנו כמובן פלצבו. מים עם חומר צבע אדום שאין שם שום מרכיב שיש ברימון. והעכברים התמימים הם שותים מה שיש להם, אין להם משהו אחר לשתות. ותראו, הצבע השחור מתאר את צבירת הקולסטרול במקרופגים. אתם רואים בעכברים שקיבלו פלצבו, יש המון צבע שחור, יש המון פלק תרשתי. לעומת זאת, אלה שקיבלו מיץ רימונים, בי, או אלה שקיבלו את הפרקציה הנקייה, פוניקלגין, יש ירידה דרמטית בכמות הנגע התרשתי, אפילו מדדנו אותה, ואנחנו מראים פה את הירידה בגודל הנגע התרשתי על ידי מיץ רימונים ועל ידי הפוניקלגין הנקי. אבל אתם יודעים שיש המון רימונים, האם זה משנה איזה רימון? יש, אם תיסו פעם ליד נווה יער מול בית שערים, יש להם שטח של 5 דונם עם 50 סוגים שונים של רימונים. אנחנו בדקנו את 29 סוגים שונים וראיתי שונים. כל הרימונים יש להם את היכולת האנטי-אוקסידנטית, אנטי-תרשתית. יש הבדלים של 20-30% ביניהם, אבל גם הנמוכים הם עדיין מאוד משמעותיים. עכשיו מה? איזה חלק ברימון הוא החלק שעדיף לנו? מסתבר שרוב נוגדי החמצון, רוב הפוניקלגין, נמצא בקליפה האדומה. חלקו בקליפות הלבנות, וחלק קטן יותר, אבל עדיין מאוד משמעותי, באריס, בכדורים הקטנים האלה שאנחנו אוכלים. אבל מעניין במיוחד מה קורה עם הפרחים. שימו לב שבכוונה ציירתי אותם פה. מה עשינו? לקחנו את העכברים התרשתיים, נתנו להם במי השתייה תמציות של כל הדברים האלה, וזה מה שראינו. אתם רואים שיש הבדל בין האלו התמציות של הרימונים שהכנו עם הקליפה, בעיקר הקליפה תורמת פה, לעומת הפרחים שהראו את היכולת הגבוהה ביותר, תמצית של פרחי הרימון, להוריד את מידת הפלק התרשתי, הנגע התרשתי. מה יש בפרחים? יש פוניקלגין, אבל לא רק, ובהחלט יש לנו הרבה עבודה לבדוק מה יש בפרחים שעושה את זה. אבל עד עכשיו, תאים יפה מאוד, אבל זה לא בן אדם. עכברים יפה מאוד, אבל זה לא בן אדם. מה קורה בבני אדם? בבני אדם, אני עד עכשיו הייתי אחראי על הקורס בביוכימיה לסטודנטים, אז תמיד הסטודנטים היו, בשיעור הראשון, היו שומעים שכל מי שרוצה להשתתף בניסוי, לשתות כוס שמן זית כל יום, או לשתות רסק עגבניות כל יום, או יין אדום לחילופין, או יין לבן, או מיץ רימונים, תמורת מטה, פעם זה היה 200 שקל, עכשיו זה $200, סטודנט יבוא.
אז זה פתר לנו את הבעיה, ניסוי ראשון בסטודנטים, אתם רואים בחלק העליון שכבר אחרי שבוע יש ירידה משמעותית במידת חמצון ה-LDL של כל המבדקים ששתו כוס מצרימונים ביום. בשבועיים עוד יותר, תלוי זמן, ובמקביל יש עלייה, גם כן תלוית זמן, עלייה במה? כתוב שם פון 1. מישהו שמע על פון 1? לא. פון 1 זה פאראוקסונז 1. מישהו שמע על פאראוקסונז 1? לא. פאראוקסונז 1 קוראים לו פאראוקסונז כי הוא יודע לפרק פאראוקסון. גם זה לא בטוח שמעתם. אבל כן שמעתם רובכם פרטיון. הוא יודע לפרק פרטיון שהוא זרחן אורגני. איפה שמעתם על זרחנים אורגניים? בגזי עצבים. מסתבר שהפאראוקסונז הזה יודע לפרק גזי עצבים. הפאראוקסונז הזה נמצא בדם. איפה הוא נמצא בדם? על פני ה-HDL, הכולסטרול הטוב. מה שהצלחנו להראות ב-15 שנים האחרונות, שהרבה מאוד מהטוב, האנטי-תרשתיות של ה-HDL, קשורה בזה שיש לו פאראוקסונז. פאראוקסונז, ככל שרמתו גבוהה בדם, הסיכון להתקף לב או שבץ מוחין קטן יותר. זאת אומרת, לפאראוקסונז יש תכונות אנטי-תרשתיות ברורות מאוד. אז איך זה קשור בגזי עצבים? גזי עצבים המציאו בערך לפני 90 שנה, אנחנו בני האדם חיים 2.5 מיליון שנה, או 200,000 שנה יותר מוצלחים. חיפשנו מה יכול להיות הסובסטרט, החומר שעליו עובד הפאראוקסונז. וזה לקח הרבה זמן, אבל זה מה שמצאנו. הפאראוקסונז 1, פון 1, שקשור ל-HDL בדם, יודע לפרק את השיירים המחומצנים שב-LDL המחומצן. רוב נוגדי החמצון, מה שהם עושים, הם עושים את הקטע הזה. הם מעכבים, אתה לא חושב שרצת? הם מעכבים את הפיכת ה-LDL. כן. הם מעכבים את הפיכת ה-LDL ל-LDL בחומצן. ככה פועל אנטי-אוקסידנט קלאסי. המצרימונים, כמו שראינו, הפוניקלגין שלו יודע לעשות את העבודה הזאת יוצא מהכלל. אבל הוא עושה עוד דבר. הוא מעלה את הפאראוקסונז, ולכן הוא מפרק שיירים מחומצנים ב-LDL המחומצן. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים להוריד את רמות ה-LDL המחומצן. אנחנו נוריד אותם אם נעכב את יצירתו של ה-LDL המחומצן, או נזרז את פירוקו. שני הדברים האלה, ומצרימון עושה את שניהם. אם מצרימון עושה את שניהם, אז ומצד שני עירד מגביל אותי, אז שימו לב, זאת ההיפותזה. מצרימון מוריד את רמת ה-LDL המחומצן, גם כי פחות ייווצר, גם כי יותר יתפרק, לכן יהיה פחות LDL מחומצן, ייכנס פחות לתוך תאי דופן העורק, וייווצר פחות נגע תרשתי. האומנם? Bravo, nice theory, what about in vivo evidence? זה בכל. מאחר ואין עדיין דרך יעילה באופן בלתי חודרני לומר לכם מה מידת החסימה בעורקים הקורונריים, ולא יעשו צינטור לכל אחד רק כדי לדעת מה גודל הסתימה, אלא אם כן זה מתבקש, החלטנו לעשות את העבודה על העורקים הקרוטידיים, כי בכל בית חולים, ולו גם הקטן ביותר, יש מה שנקרא אולטרסאונד דופלר, בחמש דקות אומרים לכם, יש סתימה, אין סתימה, מה גודל הסתימה. ויש קורלציה מדהימה בין מידת החסימות, הנגעים, הפלקים התרשתיים, בקרוטידים המובילים דם למוח ובקורונרים. וכך פתחנו בסיפור, התחלנו עם 10 חולים עם קרוטיד ארטרי סטנוזיס, חסימה חלקית של העורקים המובילים דם למוח, ונתנו להם לשתות כוס מצרימונים ביום, והם שתו כל יום כוס מצרימונים, הגיעו כל 3 חודשים אלינו, בדקנו להם מה קרה לחמצון, מה קרה לפאראוקסונז,
וגם בדקנו מה קרה לגודל הסתימה. מה שראינו, כלום לא קרה אחרי שבוע ושבועיים שבהם כבר הייתה ירידה בחמצון. אבל אנחנו יודעים, את הרשת עורקים לוקח לנו עשרות שנים, אז לא סביר שכל כך מהר אנחנו נצליח להוריד. אחרי 9 חודשים התחלנו לראות משהו, למרות שהחמצון כבר ירד והפער האוקסונז כבר עלה. אבל אחרי שנה ראינו דבר שמאוד שימח אותנו. החלק העליון קונטרול, קונטרול זה לא בריאים, זה חולים עם קרוטיד ארטרי סטנוזיס שקיבלו פלצבו. מים אדומים בלי שום מרכיב פעיל, עלייה ב10% בגודל הסתימה, גודל הנגעת הרשתי. ולעומת זאת, החלק הכי חשוב בהרצאה, B, לא רק שאנחנו רצינו שהתהליך ייעצר לפחות, לא רק שהוא נעצר, אלא יש רגרסיה, יש ירידה בגודל הפלקת הרשתי ב30%. אז תגידו בצדק, טוב, זה רק 10 חולים, 20 חולים, 10 כאלה פלצבו ו10, ולכן עברנו לניסוי גדול שנעשה בעיקר על ידי דוידסון, והחלק שלנו היה הביוכימי בשיקגו, על 286 חולים, שנה וחצי שתו קוסמיץ רימונים ביום, ולא ראינו תמונה ברורה כשהסתכלנו על כולם פלצבו לעומת רימונים. אבל אם בתוך שתי הקבוצות חילקנו את הקבוצות לכאלה עם הקח חמצונית ובלי הקח חמצונית, אוקסידייטיב סטרס, שאנחנו יודעים למדוד, למרות שעוד לא עושים את זה בכל בית חולים, אבל מן הראוי שיעשו את זה. ואלו שהיו עם הקח חמצונית, 53 מתוך החצי מ-286, באלו ראינו בדיוק אותם הבדלים שתיארתי לכם כאן. אתה לא מראה לי, זה סימן טוב. מה? טוב, אני אוותר על החלק, החלק שאני מוותר עליו, זה, אני אגיד אותו בשני מילים, כי הוא נראה לי נורא חשוב. רבים פה לוקחים סטטינים. בארצות הברית רצו להוסיף סטטינים למי השתייה, בסוף לא עשו את זה. כי יש להם תועלת רבה, אבל לכל תרופה וגם לסטטינים, והחביאו את זה הרבה שנים, יש תופעות לוואי. ואמרו, באחוז אחד מהאנשים שלוקחים סטטינים יש. היום אנחנו יודעים זה לא אחוז, זה 10%, ויש אפילו שאומרים 15%. מה זה תופעת לוואי? בדרך כלל כאבי שרירים. לפעמים כאבי שרירים כל כך חזקים שהבן אדם אומר, אני לא אקח את זה. ולכן אמרתי, אולי אפשר להוריד את המינון שלא יגרום לכאבי שרירים, אבל להוסיף עוד משהו נוסף שיכול לסייע בהורדת הקולסטרול. ועוד דבר, הסטטינים לא מורידים חמצון. וכמובן, אתם יכולים להבין שהמסר שלי היה להוסיף לסימבסטטין, לסטטין כלשהו, מוריד, הסטטין מוריד את הסינתזה של הקולסטרול. אתם רואים, זה בלי, זה הקונטרול, הוספת סימבסטטין, או כל סטטין אחר, ליפיטור, מוריד את מידת הביוסינתזה, אבל אם אתה מוסיף גם מיץ רימונים, אתה מוריד עוד יותר. למה? כי למיץ רימונים יש שני דברים. על אחד סיפרתי לכם, זה הפוניקלגין הנוגד חמצון. השני זה פיטוסטרולים. פיטוסטרולים הם חומרים לצמחים, אין קולסטרול, יש להם פיטוסטרולים, הם דמויי קולסטרול, הם מורידים את מידת הסינתזה של הקולסטרול. ואומנם אתם רואים שהשילוב הזה עשה את מה שרצינו. אומנם נתנו פחות סטטין, אז זה פחות אפקט, אבל אין את תופעות הלוואי, ותוספת הפוניקלגין מורידה את מידת החמצון ואת מידת הסינתזה. הרימון הוא, אני גומר, מסיים, הרימון הוא רק חלק, אם כי מאוד חשוב, מהתזונה והפירמידה הים תיכונית. אני רוצה לסיים עם הפירמידה הים תיכונית. זה הפירמידה הים תיכונית לשיפור הכמות והאיכות של הקולסטרול ולהורדת העקה החמצונית. זה נראה כפירמידה, בראש הפירמידה, few times meat, only few times a month. Few times a week, sweets, eggs, poultry, fish, milk, cheese, yogurt, וכל יום פירות וירקות. אז זה חלק אחד, זה החלק של הדיאטה. החלק השני
הוא החלק של אורח החיים. פעילות גופנית, ולאחרונה סיימנו מחקר מאוד מעניין על חולדות, low capacity runner ו-high capacity runner. כשאתם באים לחדר הכושר, אתם רואים שם חבר'ה שמהר מאוד נעשו בעלי כושר ורואים על הגוף שלהם. ולעומת זה כאלה שעשו את הדבר ולא עזר כלום. מסתבר שיש לנו גנים, ולא יהיה לי זמן בוודאי להיכנס לזה, גנים אצל אנשים שהם fitted, לעומת אלה שלא נעשים fitted, והשבוע פרסמנו את המחקר הזה, איך פעילות גופנית מבחינה מנגנונית מורידה את התפתחות טרשת עורקים. פעילות גופנית, הורדת משקל, הפסקת עישון, שתי ארוחות ביום, אני לא יודע אם אתם יכולים, יום מנוחה בשבוע. אומנם זה עובד, ב-7,500 חולי לב שקיבלו תזונה ים תיכונית, מואשרת בשמן זית או באגוזים לחמש שנים, נמצאה ירידה משמעותית ביותר באירועים לבביים. אני מודה כמובן לצוות שלי ומודה לכם. תודה רבה מיקי. כן, אני, בוא ניקח שאלה. רון. אז הבוקר היה בסיינטיפיק וויינט אייטם על חברה קנדית שמצא איזה קונס שבמקום להשתמש בסטטינים יש איזשהו הורמון שמזריקים פעם בשבועיים וזה עובד. אני כמובן הלכתי ישר למצוא את הפריימרי ליטרצ'ר בפאבמד, אבל לא מצאתי כלום. מצאתי מה שנקרא GMG, גורנישט מגורנישט, זה חברה חושה שחלק מהבוחים שלנו לא יודעים מי הגיש, היא רק תחתפת בזה, בהחלט. תודה רבה, רון. תודה רבה, מיקי. אני מקווה שברור שגם ההרצאה של מיקי וגם ההרצאה של חוסם לפני